טוב, אז מה הולך חברים? כאן דקוין, ובסרטון שלו מה שאני הולך לעשות זה להמשיך את סדרת הקרפטינג רנדומלי שלי. אבל חברים, הפעם זה לא יהיה כמו הפרק הקודם, כי חברים, אני שמתי לב שאת סדרת הקרפטינג רנדומלי אני בטעות התחלתי בעולם שלי עם מטרו. זאת אומרת שזה שיצרתי מעצם מקוש מדיימונד זה בעצם גם היה בסדרה הקודמת, והייתי בטוח שאני בעולם חדש, אבל מסתבר שהייתי בעצם באותו עולם פשוט. אז חברים, בסרטון שלום אני בא אליכם, אפשר להגיד, עם סדרה חדשה ומטורפת בערוץ של קרפטינג רנדומלי. היום אני מתחיל לזה מחדש, זאת אומרת שהפרק הקודם אל תתייחסו אליו. אני הייתי בטוח שזה סדרה חדשה, ומסתבר שבטעות, בלי ששמתי לב, הייתי על אותה סדרה שעשיתי עם מטרו. אבל חברים, רגע לפני שהסרטון מתחיל, רציתי לבקש מכם לא לשכוח לעשות סאב, לייק ולפעיל כפתור פעמון שמופיע לידו. וחברים, בואו ננסה להגיע בסרטון של היום ל-3,500 לייקים. בזמן האחרון אנחנו מגיעים ממש ממש טיפה לייקים, ובאמת בזמן האחרון יש ירידה עיקרת במספר הצפיות בערוץ. אז חברים, אתם רוצים לעזור לי להחזיר את מה שהיה לנו לפני חודש, את הכמות צפיות, את הכמות תמיכה המטורפת שהייתה לנו בערוץ, כל מה שאני מבקש מכם בסך הכל להירשם לערוץ עם פעמון, לתת לייק לסרטון ולרדת לכתוב כאן למטה בתגובות איזה תגובה חמה ככה, אתם יודעים. עכשיו אני אשתדל לעלות בכל יום ב2.5 סרטון חדש. חברים, אני גם בנוסף אשמח אם תכתבו לי כאן למטה בתגובות איזה סרטון אתם תעדיפו, סרטון מיינקראפט או סרטון מסגנון אחר, זאת אומרת חידות או דברים אחרים. מי שיופיע כרגע על המסך הוא גם נרשם לערוץ, גם שם פעמון, גם עקב באינסטגרם וגם נתן לייק, אז קבלו את אופק שעשה את כל השלבים האלה. חברים, אתם רוצים להיות גם כמו אופק על המסך, כל מה שאתם בסך הכל צריכים לעשות זה מה שאמרתי מקודם, להירשם לערוץ עם פעמון, לתת לייק לסרטון, לשתף לחברים, וכמובן לעקוב אחרי באינסטגרם שמופיע כרגע על המסך. כתבו לי שעשיתם את כל זה, זה באמת ממש ממש יעזור לי ככה לקדם את הסרטון, וגם לראות שבאמת הם נרשמים לערוץ. וחברים, הפעם חפרתי יותר מדי, אז בואו נתחיל בסרטון. אז חברים, כמו שאתם רואים, אני בעצם בשרת חדש של קרפטינג רנדומלי, ואוי לא, יש מולי קריפר. רגע, אוקיי, נראה לי התרחקתי ממנו. טוב, אז חברים, אפשר להתחיל לבדוק מה הדברים מביאים לנו. אז בואו נתחיל מהדבר הכי בסיסי, שזה בעצם עץ. מעניין מאוד מה עץ יכול להביא לי. אוקיי, עץ מביא לי, בואו נראה מה עץ מביא לי. או, אוקיי, עץ מביא לי צבע אפור בהיר. אז רגע, בואו נראה מה אני יכול להשיג עם זה. רשום לי מה אני יכול להשיג עם זה? לא? אוקיי, זה היה הכל עם הכל כאילו רק אם יהיה לי שולחן מלאכה. אז בואו נמשיך ונתקדם, בואו נראה מה הדברים האלה מביאים לי. העץ מביא לי משהו? לא, אני מאמין שלא. אוי לא, יש פה קריפר, קריפרים, תתרחקו ממני בבקשה. טוב, אני גם צריך להרוג את הפרה, אני חייב לבדוק מה היא מביאה לי. בואו נראה פרה. טוב, את האמת אני יודע מה מביאה לי, מביאה לי בשר, אבל לא, הקריפר! אוקיי, אתם יודעים מה, אני אעשה ככה שהקריפר יהרוג לי את הפרה. הופה, מצוין, הקריפר יהרוג לי את הפרה, תודה רבה לך קריפר. או, אוקיי, השגנו מלא דברים חדשים, בואו נראה מה השגנו. בואו נראה ו... אוקיי, לא השגנו כלום. טוב, חברים, כבר מאוחר, בואו נמשיך ונבדוק מה הדברים במשחק יכולים להביא לי בסדרת הקרפטינג רנדומלי. בואו נראה מה העץ הזה יביא לי. אוקיי, נפתחו לי דברים חדשים, אבל אין, אתם מביאים זה הכל רק בעזרת שולחן מלאכה, ואין לי כרגע שולחן מלאכה. רגע, לא. אוקיי, אם יש לי 4 עץ אלון, אני יכול להשיג עט מזהב. וואו, זה פסיכי, אוקיי, זה טוב. זה טוב, תחשבו שבעזרת עץ אני יכול להשיג עט מזהב, שזה כאילו לא בדיוק ככה מכינים את זה במיינקראפט הרגיל. אוקיי, בואו נראה, בואו נחצוב ככה, ויש לנו נראה לי 4, ואנחנו יכולים להכין לנו עט מזהב. רגע, מה זה הדבר השני? אוקיי, הבנתי. רגע, אנחנו נחצוב לנו עוד אחד כזה, כי שמתי לב שאם אנחנו שמים אחד כזה במלאכה שלנו, אנחנו מקבלים 4 מדרגות אבן תחב מרוסקת. אוקיי, איזה אנחנו עוד צריכים, אז נשים לנו איזה כאן. טוב, בואו נתקדם ונראה מה עוד דברים יכולים להביא לנו. או, פרחים זה טוב, בואו נראה מה פרחים יכולים להביא לי. או, אוקיי, מה זה? למה יש לשולחן הזה פרצוף אם שמתם לב? אני לא יודע אם שמתם לב. תצפיתן בעזרת שושנת המעמקים. עמקים? אני יכול להכין תצפיתן, אוקיי. בוא נראה מה אני יכול לעשות עם תצפיתן. אוקיי. תצפיתן, אבל רגע, אוי לא, יש לנו פה זומבי. טוב, רגע, בוא נבדוק מהר מה הצבע הצהוב מביא. אוקיי, הצבע הצהוב מביא לנו, הציור הוא מביא לנו. הציור גם לא מביא לנו כלום, אבל ציור זה תמיד טוב. זה כזה יפה לבית, אבל כרגע אין לי בית, אז זה לא בדיוק עוזר לי. זומבי, מה אתה רוצה? מכות? אני אומר לך, יש לי עט מזהב, אתה לא מכיר אותי, אני משוגע, זה זומבי, אתה לא מכיר אותי, אני משוגע, זומבי, אני משוגע. בוא לפה, תראה איך אתה נופל למטה. אוי, מי נפל למטה? הזומבי נפל למטה. בוא לפה, מה אתה מרביץ לי? מה נראה לך שאתה עושה? מה? הוא שבר לי את המקוש מאבן. מזהב. טוב, אוקיי, הרגתי אותו, ובוא נראה מה קיבלתי. טוב, לא קיבלתי כלום.
טוב, יש לנו פה ציור, ציור גם נשמור פה, גם את הצבע בעיר נשמור כאן, שתיל אלון נשמור גם שם, אפר נשים כאן, ואנחנו יכולים להתקדם. טוב, מה זה ממש חשוך, אני חייב כבר, איך אני הולך לישון? איך אני מכין מיטה? אני לא יכול להכין מיטה. רגע, זה אני יכול לחצוב, לא, אני חייב מקוש, איך אני מכין מקוש עכשיו? יואו, איזה קשה זה, אני תקוע. טוב, אני חייב לבדוק מה, בוא נראה מה זה מביא לנו. לא, אני גם, אני חייב מקוש בשביל הדברים האלה, ואין לי מקוש! איי, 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 לא, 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 אין לי חרב אפילו להילחם בשלד הזה. אוקיי, אוקיי, בוא נקפוץ למטה, אוקיי, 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 מהר, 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 לבדוק מה חול מביא לי. אוי, לא, אני לא יכול לחצוב כל זה, כי זה עושה לי זה לאט יותר. די, אני חייב לברוח, יש כאן מלא, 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 מלא זומבים. אוי, לא, אוי, לא, הם בכל מקום. יש מצב זה ארקור או שלא? טוב, בוא נבדוק מה זה מביא לנו. או, אוקיי! מגפי זהב, מגפי זהב זה טוב. אוקיי, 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 מתחיל להיות לנו שריון. רגע, צבע אדום מביא לי מגפי זהב. אוקיי, מה קרה פה רגע? לא שמתי לב. טוב, רגע, חול, חול, מה מביא לי חול? חול מביא לי מיטה, יואו, תראו כמה דברים חול פתח לי. אני בשוק, תסתכלו כמה דברים חול פתח לי. בוא ניקח הרבה חול, בוא ניקח הרבה חול. חול הביא לי מלא דברים. רגע, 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 רגע. אוקיי, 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 חייבים לברוח. רגע, רגע, רגע. בבקשה, אלוהים, בבקשה, שזה מביא לי מיטה, אני מתחנן. אני חייב מיטה. אוקיי, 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 אוקיי. אין לי פה מיטה. אבל אני יכול להכין בקלה אפוי, שזה בעצם מצאתי סוג של פתרון לבעיית האוכל. בקלה אפוי זה מביא לי מלא אוכל ומלא חיים, אז זה מצוין. וכל אפשר להשיג בשנייה. די, עכביש, מה אתה עושה? לא, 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 עכביש הביא לי, די, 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 מספיק, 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 בויה, דיברנו על זה, זה לא נעים. אוקיי, רגע, מה אני יכול? עם מצה אני לא יכול להכין כלום. אוקיי, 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 עכביש נכנס למים, טוב, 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 זה הזמן עכשיו לעשות לו ככה מעקף משמאל, וככה עכשיו אני בטוח כנראה לי, הוא בתוך המים. הוא חוזר נראה לי למערה שלו, זה מצוין. עכשיו בוא ניקח לנו מלא חול, ככה נכין לנו מלא מאכלים טעימים מאוד. אני צריך להכין את העת חפירה מזהב שוב פעם. יהיה לי יותר קל לחצוב את החול. בוא נכין לנו בקלפוי, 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 רגע, בקלפוי, אוקיי. תביא לי בקלפוי, אוקיי. בוא נאכל את הבקלפוי רגע, בקלפוי, בקלפוי. חברים, לא שמתם לב, כמו שאתם רואים יש לי פה כיסא חדש ומטורף שבקרוב מאוד יעלה עליו סרטון איך קיבלתי אותו, משהו מטורף. חברים, חכו לזה, אבל אני מאוד אוהב את הכיסא הזה, שימו אליו לב, תראו איזה יפה הוא. ובנוסף, אם לא שמתם לב, התאורה שלי קצת השתנתה והיא נהייתה כחולה. אני שמתי ככה גלגל לדים סביב כל התקרה שלי, משהו מטורף, קבלו איזה יופי. קבלו, הנה בעזרת השלט אני הופך הכל. קבלו, למסיבה, אני הופך פה מסיבה, קבלו. אוקיי. אוקיי, הנה מתחיל להיות בוקר, מתחיל להיות בוקר מצוין. רגע, זה מדבר שם? מדבר זה מצוין, יכול להיות אני אמצא כפר וזה, זה מטורף. קדם במסע שלנו בקרפטינג רנדומלי הזה שאין לי מושג איך הוא הולך להיגמר. אני מקווה מאוד שהקקטוס הזה שפה מולי הולך להביא לי משהו מטורף ואני יכול ליצור איתו מלא יהלומים, בוא נקווה שכן. ו... נחצוב ככה הרבה קקטוסים ו... אוקיי, בוא נראה מה זה מביא לי. זה לא הביא לי כלום. למה זה לא הביא לי כלום? אני לא מבין איך אני אמור לשרוד את המשחק הזה אם שום דבר לא מביא לי כלום. לומו, למה הקקטוסים לא עוזרים לי? מה הכבשים יכולים להביא לי? יואו, תראו איזה כבש קטן! אני בשוק, תראו איזה כבש קטן וחמוד! חמודי לבוא לפה, אתה יודע מה? לא, אני ארוג את הגדול. הגדול אולי יביא לי דברים יותר טובים. או שאתם מביאים לי אותו דבר, אני לא יודע. אוקיי, בואו נראה. וואו, כמה דברים נפתחו לנו! תראו, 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 תראו איזה מהירות, כמה דברים! יואו, אוקיי! סוף סוף אנחנו יכולים להכין מיטה, איזה כיף, איזה כיף, איזה כיף, איזה כיף, איזה כיף, אני יכול להכין מיטה. יואו, תראו כמה דברים נפתחו לנו, אני לא מאמין שהכבשה אשכרה הביאה לי משהו, אני בשוק. אוקיי, מיטה בעזרת צמר, לא, כן, בעזרת צמר לבן וצבע אפור בעיר, איזה מטורף. אוקיי, יש לי מיטה, אני בשוק. רגע, גם ממיטה אני יכול להכין משהו, מה אני יכול להכין בעזרת מיטה? בעזרת פעמיים צמר לבן אני יכול להכין אבקת לאבון, הייתי בטוח זה אבקת חלבון. או רגע, אני יכול ליצור עץ? לא. כן, אני יכול ליצור עץ. צבע סגול, מאיפה אני אביא צבע סגול? רגע, מה אני יכול להכין כאן? או, אוקיי, אני יכול להכין גזע עץ שיטה משויף, בוא נכין את זה. אוקיי, הוא הביא לי משהו, הוא לא הביא לי כלום. לא, הגזע עץ לא הביא לי כלום. אוקיי, אוקיי, אנחנו מתחילים להתקדם במשחק, אנחנו מתחילים להתקדם במשחק, זה טוב, אני אוהב את זה. בוא נראה רגע איזה דברים אני יכול להכין. אוקיי, פה אני לא יכול להכין כלום. או, אפשר להכין מדף ספרים בעזרת צבע שחור, וואו, מאיפה אני אשיג את כל הצבעים האלה? אני יכול להכין ברקת בעזרת מיטה לבנה וצבע חום. אוקיי, זה טוב.
סלומון מבושל אני יכול להכין גם. אוקיי, כפתור מהשוחית בעזרת צבע לבן וצבע צהוב. אוקיי. טוב, אני חייב להרוג פה עוד איזה כבשה. זה מה זה מועיל הדבר הזה? הכבשים דווקא באמת מועילות. אז חברים, נראה לי סיימתי את הסרטון שלי להיום. כמו שראיתם, השגנו די הרבה דברים, ובזכות הכבשה השגתי גם מיטה. שזה באמת כאילו מסתדר, כי גם במיינקראפט הרגיל, בעזרת כבשים, אני יכול להשיג מיטה. אז חברים, אם אהבתם את הסרטון של היום, אני יותר משמח אם תשאירו בלייק ותירשמו לערוץ בכפתור יירשם כמנוי, וכמובן תפעילו את כפתור הפעמון שמופיע לידו, ולא לשכוח לתת בלייק. בואו ננסה להגיע ל3,500 לייקים. וחברים, דבר נוסף, אם אתם רוצים להיות בתגובה היומית בסרטון הבא, כל מה שאתם צריכים לעשות זה להירשם לערוץ, לתת לייק לסרטון, להפעיל את כפתור הפעמון ולהגיב, שעשינו את כל הדברים האלה בתגובות. תעקבו אחרי האינסטגרם שלי שמופיע כרגע על המסך. אני יותר משמח אם תפנו לי שם בעוקב. אז חברים, אני הייתי דקוי, אנחנו נתראה בסרטון הבא, ועד הפעם הבא, יאללה בואי.